טוב, אני מיקי אלעד, אני פרופסור במדעי המחשב בטכניון, והחל מלפני שבועיים אני גם בוורילי, כלומר יצאתי לשבתון ואני בוורילי, וזה אומר שאני מגייס קבוצת חוקרים, כך שאם אתם מתעניינים, דברו איתי. ועכשיו אחרי שעשיתי גיוס, בואו נתחיל. אני הולך לדבר איתכם על ניקוי תמונות מרעש, image denoising, ולשכנע אתכם שיש בזה הרבה יותר ממה שנדמה. הסיפור שלנו זה הסיפור הבא, אנחנו נקבל תמונה רועשת, אנחנו נרצה לנקות אותה, אנחנו נתעניין בקופסאות האלה שמנקות, וואו, נכתבו על זה 30,000 מאמרים, כל דבר שנאמר כבר מתועד היטב, יודעים הכל, ונדמה שכאילו לא ניתר כלום לעשות וזה לא נכון. יש שפע של התרחשויות בשנים האחרונות, איזושהי דרמה שמתפתחת סביב הכלי הפשוט הזה, הדינויזר הזה, ועל זה ההרצאה. אז בואו נצלול פנימה. אני אתחיל באיזו סקירה היסטורית, אני אספר לכם את סיפורו של התחום, כדי לתת לכם קונטקסט, אבל הדגש יהיה החלק הזה, ובחלק הזה אני רוצה לשכנע אתכם שכשיש לכם דינויזר, אתם בעצם יכולים לפתור שורה של בעיות אחרות ומרתקות. אז אנחנו נדבר על זה. זה המבנה של ההרצאה, בואו נצלול. אז כאמור, אני מתחיל באיזושהי סקירה היסטורית. כשאני מדבר על הורדת רעש מתמונה, אני מדבר על הורדת רעש גאוסי ולבן. זאת אומרת, התמונה הרועשת הזאת, אני מאמין שהיא סכום של תמונה נקייה ורעש גאוסי שחובר אליה. למה אני מניח את זה? אני חייב להניח את זה, כי תכף תראו שזה ממש נכס, ההנחה הזאת. זה לא עול, זה נכס. ועוד רגע אני אסביר מאיפה זה בא. עכשיו, חשוב אולי להבין, הורדת רעש מתמונה זה בעיה סבוכה, זה בעיה מאוד מורכבת. תבינו, אני תמיד יכול לקחת ולתכנן דינויזר באופן שימחק את מרבית הרעש, יקסח את הרעש, אבל יחד עם זה הוא גם ימחק לנו את התוכן של התמונה או פרטים בתמונה, וזה משהו שאני לא מוכן לקבל. אז זה פן אחד של המורכבות. אולי דרך אחרת להבין את המורכבות של הבעיה היא הדרך הבאה. דינויזינג, הורדה של רעש מתמונה, היא בעצם תהליך של הפרדה. אתה מביא לי את התמונה הזאת, ואני צריך להגיד לך את שתי אלה. כלומר, אני צריך לומר, מי הן שתי התמונות? האחת נראית נפלא, השנייה נראית כמו רעש, כך שסכומן היא זו. יש אינסוף פתרונות, הבעיה היא highly ill-posed. ומתוך כל אינסוף הפתרונות האלה, אני צריך להציע לכם משהו שהוא בעל ערך. אז הבעיה סבוכה. למה אנחנו עוסקים בזה? בקצרה, אנחנו עוסקים בסוגיה הזאת בגלל שהיא אמיתית. היא קורית כל הזמן. כל סנסור שתתכנו אי פעם יסבול מרעש וצריך לנקות אותו מרעש. הבעיה היא בעיה יפהפייה לנו, המדענים, כי היא פלטפורמה נהדרת לבדוק כל מיני רעיונות בעיבוד תמונה. למעשה, זאת דלת הכניסה לעיבוד תמונה. כל פעם שרעיון חדש הגיע לתחום, דבר ראשון, הוא התארח דרך הבעיה, עבר בדרך התחנה הזאת, נבדק ורק אז אושר והמשיך הלאה. והסיבה השלישית, והיא הסיבה שבה אני אתמקד בהרצאה, מסתבר שאם יש לכם מכונה כזאת, אני קורא לה דינויזר אנג'ין, יש לכם הרבה יותר מה שאתם חושבים. אז כאמור, נגיע לזה. בוא נדבר רגע על הגאוסיאניות הזאת, כי היא תרדוף אותנו. מאיפה היא באה? קודם כל היא באה משום שהרבה מהרעשים שניתקל בהם הם כאלה באמת, וזה בסדר. אם תהיו הוגנים עם הסיטואציה שבה אנחנו עוסקים, הפילוג הנכון להנחה פה הוא פואסון, הרי גלאים סופרים פוטונים, אז הפילוג הוא פילוג פואסוני. אלא מה? כשפילוג פואסוני קורה עם ספירה מאוד רבה של פוטונים, אתה מסתכל על רעש גאוסי לכל דבר ועניין, רעש גאוסי אדיטיבי, וכאשר הספירה היא נמוכה, קורה איזשהו קסם נהדר, ויש כלי שנקרא אנסקום, שמסוגל לקחת את התמונה עם הפילוג הפואסוני, ולהפוך אותה לפילוג גאוסי. אז אנחנו חוזרים הביתה בשלום אל הפילוג הגאוסי. הפילוג הגאוסי הוא גם פילוג עם תפיסה מתמטית מאוד נוחה, קל מאוד לפתח סביבות דברים, ורק אחר כך להגר אותם אל הרעשים האחרים. כל אלה סיבות נהדרות. והנה סיבה נוספת, ואנשים לא מודעים לה. מסתבר שאם תכננתם דינויזר, שהוא הדינויזר הטוב ביותר במונחים של mean squared error, כלומר, הוא מינימום mean squared error, ורק לרעש גאוסי, לא לאף רעש אחר, מסתבר שהדבר הזה הוא כלי מתמטי בעל איכויות משל עצמו, וניתן למנף אותו בדרך שזה בדיוק הדרך שבה אני אלך עוד מעט. אז זו הסיבה, זה מה שירים לנו את כל חצי השני של ההרצאה. אוקיי. מה שאתם רואים פה זה גרף של כמות המאמרים שהתפרסמו בנושא הזה של image denoising לאורך השנים, אני לא רואה את המספרים פה, זה קצת נטושטש, אולי 2008 או משהו כזה, לא, 1990 ומשהו. בכל אופן, הגרף במגמת עלייה, אתם אומרים לעצמכם, 2021 מראה שינוי מגמה, לא, זה לא נכון, זה פשוט ש-Web of Science תמיד מתעכב בהבאת המאמרים פנימה. המספרים רק הולכים ותופכים, וזה מוזר, כי אמרתי לכם, כבר פתרנו הכל שם,
מה עוד נותר לומר? מסתבר שיש עוד המון מה לומר, תכף תראו מה. מאיפה באים המאמרים האלה? סתם, זה סיפור מעניין. סין מובילה, וזה, אתם יודעים, אתם מקבלים פה סנאפשוט אל עולם המחקר. סין מובילה, וזה לא רק בתחום הזה, ארצות הברית אחריה, הודו, וכך הלאה וכך הלאה, ואנחנו פה, מקום 21, אני ספרתי, מקום 21 בכמות, לא באיכות. אם אתם בודקים איכות, כלומר, כמה ציטוטים כל מאמר כזה קיבל, אנחנו עולים למקום השמיני, כלומר, למאמרים שנוצרים בישראל, ממיכל איראני, מתומר, מיאיר וייס ואחרים, אנחנו רואים שיש להם אימפקט מאוד מאוד משמעותי. אוקיי, כשאני מסתכל על העשייה המסיבית ב-image denoising, אני רואה שתי תקופות. אני רואה את התקופה הקלאסית ואת התקופה המודרנית. אז תרשו לי לקחת אתכם עכשיו על התקופה הקלאסית, שזה הפרה-היסטוריה שנת 2012 ואחורה. אוקיי? איך מתכננים denoiser, והשנה היא שנת 2012 ואחורה? אז התשובה היא, לך על גישה בייסיאנית. מה זה אומר? זה אומר, אתה צריך לבנות איזשהו ביטוי, נקרא לו row של x, הביטוי הזה יכיל בתוכו את כל הכוחות שהיית רוצה שתמונה טבעית תשקף. אתה רוצה חלקות, אמור את זה. אתה רוצה גלילות ביחס לאיזה טרנספורם, תנסח את זה. אתה רוצה קרבה בין פאצ'ים בתמונה כדי להרוויח self-similarity, גם את זה ניתן לנסח. יש לנו ביטוי כזה, אני יכול לייצר בעיית אופטימיזציה, בוא נסתכל עליה רגע פה. נורא פשוטה, מה שהיא אומרת זה ככה, הבאת לי את התמונה Y, התמונה המלוכלכת, אני אחפש את התמונה X שצריכה לעשות שני דברים. יש שני כוחות שפועלים עליה. X פה אומר, אני רוצה מאוד להיות קרוב ל-Y, וה-L2 הזה הוא לא מקרי, זה בגלל הרעש הגאוסי. אז X רוצה מאוד להיות קרוב ל-Y, ואם רק ניתן לו, הוא יהיה Y ויחשוב שהוא עשה את מלאכתו, וכמובן שטות, אני רוצה לנקות תמונה. בא הביטוי האדום הזה שאתם בקושי רואים, והוא אומר, אני רוצה שהתמונה תהיה well behaved, אני רוצה שהיא תראה טוב. אז עכשיו שני הכוחות האלה נלחמים, וככה אני מקבל אלגוריתמי denoising. וכמובן שאם יש פה איזושהי חוכמה, זה בבחירה של row, ואם אתם מסתכלים לאורך השנים על העשייה המסיבית ב-image denoising בעולם הקלאסי, מה שאתם רואים זה אבולוציה של בחירות של הפונקציה row ומינוף שלהם. זה התחיל מ-L2 ועבר לרובה סטטיסטיק, זה היה לזמן מה wavelet, אחר כך partial differential equations. אמרתי לכם, כל פרק שהגיע לאיבוד תמונה ואמר, היי, אני פה כדי לשרת אתכם, קודם כל נבחן על denoising, ולכן מצאנו אותו פה באבולוציה. אחד המאמרים האחרונים, מעניין, זה מאמר שכתב תומר מיכאלי, על denoising בעזרת low rank assumption. עכשיו תשימו לב, ההיסטוריה נגמרת ב-2000, אתה פרסם את זה ב-2013. המאמר שלך על ה-low rank, אל תסבך אותי. המאמר על הלואו רנק שאני מכיר, 2013-2014, זה בערך סוף ההיסטוריה של השיטות האלה, כי באות שיטות הדיפ, ותכף תקנה בנו. אוקיי, אז זה הסיפור של האבולוציה הזאת. למעשה, כבר ב-2010, כשהייתי מדבר עם חברים, נדמה היה שהתחום עומד למות. ולמה? משום ששיטות שונות, שבאו מזוויות אחרות לגמרי, נדמה היה שהן משיגות את אותם ביצועים. וזה הביא אנשים לכתוב מאמרים כמו המאמר הזה, Is denoising dead? שהמסר בו, בוא נפתח חסם שיגיד מה הכי טוב שאפשר להשיג, ולהראות לכם שלא ניתן לשפר יותר, ובוא נפסיק לעבוד על זה. יש מאמר יפהפה, זה אגב מאמר של פיימן מילנפר. המאמר היותר יפה בין השניים, זה המאמר של ענת לוין ובועז נדלר, בשעתו ממכון ויצמן, ענת בינתיים עברה לטכניון. ובמאמר הזה הם פיתחו ממש חסם, חסם יפהפה, שמראה מה הכי טוב שאפשר לעשות, והמסר בשתי עבודות הללו היה, אנחנו כנראה נוגעים בתקרה. בסדר? אז מה זה אומר? זה אומר שבשנת 2012-2013, שתלמידים נכנסים אליי למשרד ואומרים, בוא נעבוד על denoising, אני אומר להם, אין טעם, חבל להתאמץ. זה תחום מת, אין סיכוי להביא פה משהו, ווואו, כל כך טעינו, כל כך טעינו. ולמה טעינו? אתם יודעים למה. אבל זה לא רק הסיפור של דיפ לרנינג שנכנס, כי הוא נכנס ובהחלט נתן את העניין שלו. התחום היום מאוד חי, מאוד תוסס, חלק מזה זה כמובן הכניסה של דיפ לרנינג, ועובדה שאפשר לתכנן denoisers יותר טוב. בסדר, עוד רגע נדבר על זה. אבל זה לא רק שאפשר לתכנן denoisers להיות יותר יעילים, אפשר לפתור בעיות שלא פתרנו קודם. אפשר למשל לפתור בעיה של אדפטציה. אתה מביא לי denoiser שאומן לתמונות נוף, אתה גמרת את מלאכתך, הוא מאומן, עכשיו אתה מביא לי תמונת MRI רועשת. אתה לא יכול לנקות עם המכונה הזאת, כלומר, אתה יכול, אבל אל תצפה לביצועים. האם אפשר לתפוס את המכונה הזאת ולהרים אותה בשיער כדי לפתור את הדינויזינג לתמונה הספציפית החדשה שנכנסה? מסתבר שאפשר. ואז משיגים כל מיני תכונות שלא ראינו קודם.
אפשר לנטוש את הפיקסנר או את ה-MMSE וללכת למדדים של איכות אחרת. אפשר לתכנן דינויזרים אחרים. אפשר פתאום לטפל ברעש אמיתי. כלומר, אני יצרן של טלפון סלולרי, יש לי מצלמה ספציפית, יש לה רעש, היי, הוא לא גאוסי, אז אפשר לנקות רעש שהוא לא גאוסי. עכשיו אני כבר יכול להעיז ולעשות את זה. כל אלה דברים שקרו, ובנוסף, וכאמור זה יהיה המסר של ההרצאה, מסתבר שכשיש לך דינויזר, אתה יכול לעשות אותו המון דברים אחרים. וזה דברים שגילינו רק בשנים האחרונות. ועם זה נפתח פרק חדש. אז בואו נדבר רגע על המהפכה של ה-AI ואיך היא השפיעה עלינו, ואחר כך נלך לסיפור עצמו. אז שאלתי קודם איך מתכננים דינויזר, בואו נשאל את השאלה מחדש. איך מתכננים דינויזר? ועכשיו השנה היא 2012 או 2014 ואילך, קבלו את התשובה החדשה. והתשובה החדשה מוכרת לכולכם. תאסוף לי המון המון תמונות נקיות, תזהם אותם ברעש גאוסי. אתם זוכרים, אנחנו רק רוצים לנקות רעש גאוסי, זה המשחק. אז קל מאוד להגריל רעש גאוסי ולזהם אותם, יש לנו עכשיו המון צמדים. תגדיר דינויזר, תגדיר מכונה, תגדיר את רשת שרשרת הפעולות המתמטיות שיקחו אותך מהתמונה המקולקלת אל הגרסה הנקייה שלה, כאשר המכונה הזאת היא פרמטרית עם פרמטרים תטא. ועכשיו, הנה הסיפור שלנו, תמונה נקייה, הצטרף אליה רעש מלאכותי, הפכה לתמונה רועשת, נזין אותה לדינויזר, וננסה לקבל תמונה פה שתהיה כמה שיותר קרובה לתמונת המקור. בוא נגדיר לוס, אל תתפסו על ה-L2 פה, הוא לא חייב להיות, אבל זה איזשהו לוס. והלוס אומר, התמונה המנוקת היא כמה שאת יכולה קרובה לתמונה המקורית, ואני עושה אופטימיזציה על תטא, אני מאמן דינויזר, והראה לכם דינויזר, יש שרשרת של אולי 200 מאמרים כאלה, שמציעים כל מיני דינויזרים שהולכים ומשתפרים, ואגב, הם קפצו קפיצת מדרגה מעל כל אותם דינויזרים מהקלאסיקה, שכבר חשבנו שהם נוגעים בתקרה. אז מה קרה פה? מה שקרה פה זה ש-50 שנה של עבודה על עיבוד תמונה, עם משוואות דיפרנציאליות חלקיות, עם מודלים סטטיסטיים כמו GMM, עם ספרסיטי שאני השקעתי בו בחיים שלי 20 שנה, וכך הלאה וכך הלאה, כל זה הופך להיות אובסוליט, משום שעכשיו סופרוויז טרנינג, כשאתה מראה לו דוגמאות, אני לא אמרתי מילה על כל אלה, הם אינם. אני רק מאמן ומקבל דינויזר, והוא יותר טוב מכל קודמיו. קורה פה משהו מדהים. אז איפה כל הידע הזה מתחבא, מה נעשה איתו? אז יש מה לעשות איתו, וזה לא נושא ההרצאה. אני רק אגיד במילה אחת. בתהליך שתיארתי קודם, המרכיב הכי חשוב היה בחירת הארכיטקטורה של הדינויזר. בחירת הצעדים החישוביים שיקחו אותנו מהתמונה Y אל התמונה המנוקת. אין לנו דרך לנחש את הרשת הזאת חוץ מאשר לגבב כל מיני מרכיבים מקובלים כמו, לא חשוב, אתם מכירים. אלה ייתנו לנו ארכיטקטורה שהיא יותר מנומקת, ואולי עם זה נוכל להוליד דברים. אז נשאיר את זה בצד, ופה האבולוציה מתחדשת. שימו לב, ב-2012 היו סנוניות ראשונות, ואז תקופה של שקט, אנשים היו עוד בשוק מהעובדה שמשהו פה קורה, ואז פתאום ב-2016-2017, Neurips, ICML, ICLR, ICCV, CVPR, בכל אחד מהכנסים האלה, מכה של מאמרים על דינויזינג, והתחום הזה שוב מרים את ראשו ותוסס. וכל זה לא הסיפור שלנו. הסיפור שלנו זה מה שאני מתחיל עכשיו. אז הסיפור שלנו זה שלוש תגליות שקרו בשנים האחרונות. אנחנו עומדים לפתור בעיות היפוך כלליות בעזרת דינויזרים. זו תוצאה יחסית ישנה, אבל הדברים שהקפיצו אותה הלאה קרו מאוחר יותר. אנחנו נסנטז תמונות, ממש כמו גנים בעזרת דינויזרים, ואנחנו נסתכל על כל בעיות ההיפוך, ובהם גם דינויזינג, מזווית אחרת לגמרי, כשאנחנו חותרים להשיג תמונות באיכות גבוהה. כל אלה נעשה בעזרת דינויזרים שמישהו הכין עבורנו, והם עומדים בצד. אז בואו נדבר על כל אחד מאלה בקצרה. מה זה בעיית היפוך? בעיית היפוך זה בעיה שבה יש לי תמונה מקולקלת ואני רוצה לתקן אותה. דינויזינג זה בעיית היפוך, זה הפשוטה שבהן, זה הסיבה שהיא התחנה הראשונה בעיבוד תמונה. אבל גם דיבלרינג היא בעיית היפוך, תמונה מטושטשת ורועשת ואתה רוצה לשחזר אותה. או עם פיינטינג, דיברנו על זה לפני רגע, יש לך תמונה ויש בה חורים, אתה רוצה להשלים אותם, זו בעיית היפוך. דמוזייקינג זה בעיה מוכרת, אני בטוח לרבים מכם, זה הקטע שבו מצלמות לא באמת חשות את ה-RGB בכל פיקסל, הן מקבלות רק את ה-R או את ה-G או את ה-B באיזשהו פאטרן וצריכות להשלים את השניים האחרים. טומוגרפיה שבה אני מקבל סינוגרמה, כלומר הטלות, ומנסה לחזור חזרה אל החתך. סופר רזולוציה, וגם על זה דובר קודם, סופר רזולוציה שבה אני מקבל תמונה קטנה ואני רוצה להגדיל אותה ולהביא אותה בצורה שהיא חיה ונעימה לעין. בכל הבעיות הללו ואחרות, אלה הן בעיות היפוך שאני יכול לנסח אותם על ידי המשוואה הפשוטה הזאת. והמשוואה אומרת ככה, הייתה תמונה X אידיאלית,
אני לא יודע אותה. מישהו קלקל לי אותה על ידי אופרטור לינארי אייג', אני אגביל את עצמי ללינארי אייג', והוסיף רעש, הרעש לא חייב להיות גאוסי, אבל אני אניח שהוא גאוסי פה, וקיבלתי מדידות. ועכשיו, מתוך המדידות, אני מנסה לחזור חזרה אל ה-X. זה הסיפור שאני רוצה לפתור. איך פותרים בעיות היפוך? אז גם פה יש את הקלאסיקה ויש את החלק המתקדם. אני דווקא אראה לכם את הקלאסיקה, מסיבה שתכף תבינו. אז אני הולך לקלאסיקה והולך שוב לתפיסה הבייסיאנית, וזה אומר שאני מגדיר בעיית אופטימיזציה, תסתכלו עליה, היא מאוד דומה למה שכתבתי קודם. אני אומר ככה, הייתה תמונה נתונה Y שהיא התמונה המקולקלת, לא תמונה אפילו, מדידות. מצא לי את X, כך שאם אני אקלקל אותו הוא יהיה קרוב ל-Y, ודאג ש-X יהיה well-behaved. ועכשיו שוב מלחמה בין שני הביטויים האלה, ובואו נקווה לטוב. מה שאתם רואים פה זה map estimation מסוג מסוים, זה הכללה של מה שעשינו קודם לדינויזינג, תורידו פה את האדג' חזרתי אחורה, זה מוביל לשפע של אלגוריתמים איטרטיביים ואחרים, ואם אתם שואלים את עצמכם, למה אני לא מראה לכם את הטכניקה הלומדת, הטכניקה של, תביא לי הרבה דוגמאות של תמונה מטושטשת ורועשת ואת הגרסה הנקייה ואני אראה לך את הדרך, אני לא מראה לכם את זה מסיבה, כי עוד מעט בעזרת הטכניקה העלובה הזאת, אני אראים משהו הרבה יותר חזק שעוקף את כל הטכניקות המתקדמות. אז בואו נדבר על זה. זו המשימה שלי ואני רוצה לפתור אותה, ואני עכשיו אשאל את השאלה המוזרה הבאה. מישהו נתן לך דינויזר איכותי ביותר, מכונה שלמדה לנקות, למדה או התארגנה על עצמה ויודעת לנקות תמונות מרעש. האם אתה יכול לפתור בעזרתה בעיות היפוך? מסתבר שהתשובה היא כן. המאמר הזה מ-2013 טלטל אותי. זה מאמר של צ'רלי באומן עם קולגות. אני קראתי אותו, וזה מאמר באיזה כנס אחורי, וזה היה מדהים לראות איך הם מציעים פתרון בעזרת דינויזר. למדנו את זה, עשינו עבודות המשך לזה, ובסוף ב-2017 באו עם התפיסה שלנו, התפיסה שנקראת RED, Regularization by Denoising. זה עבודה יחד עם יניב רומנו ופימן מילנפר. ובשתי העבודות האלה, ובקו שנמתח ביניהן, המסר הוא, יש לך דינויזר, אתה יכול להשתמש בו לרגולריזציה. זה לא איזו אמירה אמפירית, זו אמירה תיאורטית עמוקה, למעשה היא הפכה להיות מאוד עמוקה ותיאורטית במאמר הזה. פה היא הייתה עוד חצי יוריסטית. אז מה שמסתבר הוא שאם אתם מסתכלים על האלגוריתמים האלה, ואתם פשוט בוחנים איך הם פועלים, הנה מה שהם עושים. הם לוקחים את התמונה המקולקלת, מפעילים איזו פעולה פשוטה, מתמטית פשוטה, הכפלה במטריצה אם תרצו, ואחר כך את הדינויזר, ושוב פעולה פשוטה, ושוב דינויזר, ושוב ושוב ושוב, ואפלה ופלה, בקצה התהליך הזה, אחרי מספר סבבים שכאלה, אתם מקבלים את התמונה המשוחזרת. אז איך זה עובד? בגלל קוצר הזמן אני אראה לכם רק את ה-red option. אז בואו נראה את ה-red. אני מזכיר לכם, המשימה שלי היא להביא את הביטוי הזה למינימום, אבל היי, מי זה רו? אני צריך לבחור את רו. אז בואו נבחר את רו בשיטת רד, ורו שלנו אומר, קח דינויזר ובעזרתו תגדיר את רו. שימו לב מה הביטוי הזה אומר, הוא אומר ככה, יש לך תמונה מועמדת, אתה רוצה לבדוק אם היא תמונת יפה, הנה מה שעליך לעשות, נקה אותה, כלומר תפעיל עליה דינויזינג, תחשב את השארית ותעשה מכפלה פנימית של השארית עם התמונה עצמה, ואם זה קטן, דע לך, אתה מסתכל על תמונה יפה. עכשיו, מאיפה בא הביטוי המוזר הזה? הוא מאוד אינטואיטיבי. תזכרו את הדבר הבא, דינויזר הוא סוג של החלקה. זה פשוט החלקה. אז במקום לחשוב על D שפועל על X, בוא נחשוב על S שמכפיל את X. S זה מין אופרטור, אגב, אופרטור מאוד חכם, הוא אדפטיבי במקום, הוא ממש חש את התמונה ומתמודד איתה בהתאם. אז יש פה בעצם, כל מה שבתוך הסוגריים פה זה I פחות S מכפיל את X. כשעושים אידנטיטי פחות החלקה, מקבלים סוג של לפלסיאן. אז בעצם יש פה מדד חלקות של לפלסיאן, אבל לפלסיאן מאוד חכם, כזה שמודע לתמונה. זה היה המוטיבציה. יפה. נהדר, אני אביא את הביטוי הזה למינימום ונצחנו, אלא מה? אני נתקע פה ומגיע לקיר שלא ניתן לעבור אותו. מדוע? מכיוון שיש לי פה את הדינויזר, אני מזכיר לכם, זה מכונה. היא מקבלת תמונה של 1000x1000 ומוציאה תמונה של 1000x1000. תמונה מלוכלכת נכנסת, תמונה נקייה יוצאת. הנגזרת שאני צריך לייצר פה כדי להביא את זה למינימום, זה נגזרת של הדינויזר. זה מטריצה בגודל מיליון על מיליון. זה היה הקוביאן של הדינויזר הזה. אני הולך לייצר מטריצה של מיליון על מיליון. אין סיכוי. מה אני עושה? ניסים קורים. והנה נס. הנס הוא שאפשר להוכיח תחת תנאים מסוימים, למשל, אם הדינויזר הוא MMSE דינויזר, אפשר, של רעש גאוסי, אפשר להוכיח שהנגזרת של הביטוי הזה היא בעצם שארית הדינויזינג. כלומר, אתה לא גוזר כלום, אתה מפעיל את הדינויזר עצמו, זה הנגזרת. Okay? וזה בהחלט כוח. מה זה אומר? זה אומר למשל שאם אני רוצה להביא את הביטוי הזה למינימום, אני לוקח את הנגזרת, תסתכלו על הביטוי הזה, זה steepest descent, צעד כיוון הגרדיאנט,
רק פעולות פשוטות והפעלה של הדינויזינג, עשה את זה מספר פעמים, ואתה מגיע למינימום של הביטוי הזה. יתרה מזאת, אם תבטיחו לי שהדינויזר פה הוא דינויזר MMSE, אז לביטוי הזה אני יכול להוכיח שהוא כמור, מה שאומר שאני אגיע למינימה הגלובלית של כל הביטוי הזה. כלומר, יש פה הבטחות מאוד נוחות לעבודה. נהדר. בואו תראו, זה עובד. אז ככה, יש פה תמונת מקור וגרסה מטושטשת ורועשת שלה. יש פה את אחד השחזורים המוצלחים ביותר שמוכרים בדיבלרינג ובסופר רזולושן, זה נקרא NCSR, והוא עובד לא רע. הוא תפור רק לשתי הבעיות האלה. מה שאתם רואים פה בשלושת אלה, זה שחזורים של הפלאג אנד פליי, השיטה מ-2013, ושל רד. התוצאה פה היא תוצאה מוזרה. אתה מפעיל את רד, דבר ראשון שאתה צריך לחשוב עליו זה מי הדינויזר שתרתום. אז אנחנו רתמנו פה את המידיאן פילטר, זה הדינויזר הכי בנאלי שעולה על הדעת. אז ברור שהתוצאה לא מדהימה, אבל היא לא רעה לכשעצמה, תשבו את זה למקור. בעזרת מה, הפעלה של משהו כמו 20 פעמים מדיאן פילטר, אתה מקבל שחזור תמונה מקלקול? זה מדהים. מה שאתם רואים פה, זה את התוצאה של פלאג אנד פליי ושל רד, כאשר אנחנו מפעילים דינויזר יותר איכותי, דינויזר שנדמה לי נולד ב-2017, TNRD, וכמו שרואים, זה עובד לא רע, זה אפילו עובד יותר טוב מהשיטה שנועדה מלכתחילה לפתור את הבעיה הזאת. בתוצאה דומה פה של סופר רזולושן, מגדלים תמונה בפקטור, נדמה לי 3 בכל ציר, זה הגדלה בקיוביט, זה NCSR, זה פלאג אנד פליי וזה רד, והרד, שבכלל לא ידע שהוא הולך להיבחן על הגדלת תמונות, מתפקד יותר טוב בגלל שהוא רותם דינויזר בצורה יעילה. לעבודות האלה היו שפע של המשכים. ההמשכים הלכו לכל מיני כיוונים, אם זה להוכיח מה התכונות של הדינויזר שיבטיחו התכנסות, ואם זה כדי להראות אפליקציות, ואם זה כדי להראות עוד וריאציות דומות ואחרות של האלגוריתמים הללו. אבל הווריאציה שאני רוצה לדבר עליה, הווריאציה הבאה, שהיא בעיניי מרתקת. אתה לוקח את אלגוריתם רד, עושה לו מה שנקרא unfolding. אתה פורס, נגיד, 5 איטרציות שלו, ועכשיו יש לך מכונה שבעצם קוראת לאיזה דינויזר 5 פעמים, ועכשיו אם רק תחליף את הפעולות הפשוטות שעוטפות, אתה פותר בעיות היפוך שונות. אתה יכול לאמן רשת אחת שתפתור שפע של בעיות היפוך במכה אחת בעזרת מנוע אחד שחוזר על עצמו. ואפשר לאמן את זה, ואז אני יוצא במצב שאני עושה supervised learning, אבל עושה משהו הרבה יותר חזק מאשר רק לאמן מכונה שעושה in painting, או רק deep learning, או רק super resolution, או רק tomographic reconstruction. היא עושה הכל יחד, וזה יופיע. אז היה הסיפור של רד, בואו נמשיך. בשנים האחרונות, ואני בטוח שאתם מודעים לזה, יש דרמה גדולה בעניין הזה של לייצר תמונות יש מאין. זה בדרך כלל מגיע בהקשר של גנים, Generative Adversarial Networks, לא נגיד על זה הרבה, אותן שתי רשתות שנלחמות זו בזו, כדי לייצר את התמונה הכי טבעית, את הפילוג של התמונות שיהיה הכי נאמן לתמונות המקוריות. התמונות האלה, זה תוצאה של גן. אף מצלמה לא ראתה אותן. האנשים האלה, הם לא אמיתיים. הם לוקחים מאתר שנקרא thispersondoesnotexist.com. אתם נכנסים לאתר, עושים רפרש ומקבלים פרצופים. וזה מוגרל מתוך גן. למה אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה כי זה מרתק. אבל אנחנו עושים את זה גם בגלל שיש בזה ערך מעשי. משום שתבינו, ברגע שמכונה יודעת לייצר תמונות בצורה כל כך משכנעת, זה אומר שזה הפריור האולטימטיבי. איתו אני יכול למנף דחיסה יותר טובה, שחזור יותר טוב. כל דבר שאני עושה בעיבוד תמונה יכול לעשות הרבה יותר טוב עכשיו שיש לי מכונה שמבינה מהי תמונה. אז זה הרעיון. אז עכשיו אני אקח את הקו הזה ואני אשאל את עצמי את השאלה הבאה. מישהו שם לך בידיים דינויזר מאוד איכותי. האם אתה יכול לייצר בעזרתו תמונות יש מאין? מסתבר שכן. שני המאמרים האלה של ארמון וסונג מסטנפורד כבר ב-2019 מציעים משהו שכזה. המאמר הזה, למרות שאתם רואים פה שהשנה 2021, היה כבר ב-2020 בחוץ, זה מאמר של אירו סימונצ'לי מ-NYU, יחד עם דוקטורנטית שלו, קדקודאי, ואתם יודעים, בתחום שלנו יש לך מאמר, עד שאתה מגיע איתו לפרסום, לוקח זמן, אתה נדחה, אתה מתקבל וכך הלאה. המאמרים האלה שמו לשולחן בדיוק את התשובה לשאלה הזאת. יש לך דינויזר, אני אראה לך איך אתה מסנטז תמונות ממנו. בשני המקרים, המסר הוא, הדינויזר הוא סוג של פרוג'קשן, הוא הטלה למניפולד של התמונות. ושוב, זה לא אמירה אמפירית, זה אמירה תיאורטית עמוקה. בוא נכיר אותה. וגם פה, אם תסתכלו על האלגוריתם, אתם תראו דבר מאוד מעניין. זה מתחיל בוקטור רעש, בגודל התמונה, והוא עובר תהליך חישובי מאוד פשוט, ודינויזינג. ושוב, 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 ואחרי מספיר סבבים, אתה מסתכל על תמונה יפהפייה. אז איך זה עובד? בואו ניתן לכם את עיקרי הדברים. תארו לעצמכם
ש-P של X זה חוק הפילוג של התמונות, ואתם יודעים מה? אתם אלוהים, יש לכם אותו ביד. אתם יודעים הכל על P של X. עכשיו, הנה המשימה שלכם. אתם צריכים להגריל תמונה מחוק הפילוג הזה. איך מגרילים תמונה מחוק פילוג? הנה מה שתעשו, זו האינטואיציה. תתחילו באיזושהי נקודה אקראית במרחב, סתם וקטור של רעש, X0 נקרא לו, ומה שתעשו, תעשו steepest ascent. אתם, הרי יש לכם גישה לפונקציה P של X, אתם יודעים, P של X או log P של X זה פונקציות קשורות זו בזו, הלוג היא פונקציה מונוטונית. אם אני אעשה עלייה במשטח הפונקציה log של P, מה אני עושה? כל תמונה שאני מעדכן תהיה קצת יותר סבירה מקודמתה, וככה אני מטפס לי במשטח ההסתברות למקום שהוא עתיר הסתברות, ולכן התמונה יפה וטובה. זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. זה ייתקע לזה מקסימה לוקלית, חסרת ערך, ופשוט לא ייתן לכם שום דגימה איכותית. לעומת זאת, אם תוסיפו תוך כדי האיטרציות, כל הזמן תזריקו רעש, רעש גאוסי, רק רעש גאוסי, במידה הנכונה, ותתכננו את A ואת B בצורה נכונה, יגידו לכם פיזיקאים שעוסקים במשוואות האלה כבר שנים, כי זה בעצם מה שאתם רואים פה זה משוואה דיפרנציאלית סטוכסטית, יגידו לכם שהלנג'וון דיינמיקס הזה ידוע כמי שמתכנס לדגימה מחוק הפילוג. נהדר, רצינו לדגום מחוק הפילוג, קיבלנו את זה. אלא מה? עכשיו אתם כבר לא אלוהים. מאיפה תביאו את הביטוי הזה? אין לכם אותו. לביטוי הזה יש שם בסטטיסטיקה, הוא נקרא score function, והוא אחד הדברים הכי מפחידים שיש בסטטיסטיקה, אין לנו גישה אליו. ניסים קורים. מסתבר שאם יש לכם דינויזר טוב, והסיגמה הזאת היא קטנה, אז הרזידואל של הדינויזר איננו אלא קירוב מעולה לדבר הזה. זאת אומרת, מה אני אומר לכם? אני אומר לכם שדינויזר איכותי, הוא כולל בתוכו ידע על חוק הפילוג של תמונות, או אתם יודעים מה, בוא נהיה נאמנים, הוא על חוק הפילוג כשהוא אחרי לוג ואחרי נגזרת. בסדר. ושוב, זה כמו שהבטחתי, האלגוריתם פה הוא נורא פשוט. פעולות פשוטות, הפעלה של דינויזר, וזה ייקח אתכם אל תמונות נפלאות. הדבר הזה יעבוד, אלא שזה ייקח עשרות אלפי צעדים כדי להגיע לתמונה בעלת איכות. ואני אגיד לכם גם למה. אתה מתחיל בתמונה רועשת, תזכרו, אנחנו במרחב הרב-מימדי שבו כל נקודה היא תמונה, או תמונה פוטנציאלית. אתה שם אותי בנקודה אקראית, מה הסיכוי שהיא תמונה, שהיא נראית טוב? הסיכוי הוא אפס. זה גם אומר שהנגזרת שם היא אפס. זאת אומרת שאין שום כוח שימשוך אותי לכיוון המניפולד. אני עומד במקום וסתם מדשדש. משהו צריך למשוך אותי. אני צריך לייצר איזה כוח מגנות שימשוך אותי אל המניפולד. איך אני עושה את זה? אז זה מביא אותנו למה שנקרא ה-annealed Langevin Dynamics. והמסר הוא, אל תעבוד עם חוק הפילוג של תמונות. תעבוד עם חוק הפילוג כשהוא מטושטש. אתה לא עובד עם חוק הפילוג הרגיל, אתה מטשטש אותו, מורח אותו, וכשהוא מורח אותו, אז יש לו שיפורים בכל מקום, הוא מושך אותך אליו, ותוך כדי שאתה מתקרב אליו, הוא מדקק ומדקק ונהיה למניפולד המקורי. עכשיו, איך אנחנו מטשטשים חוק פילוג? זה הדבר הכי קל בעולם, מוסיפים רעש. כי כשלוקחים את התמונה האמיתית ומוסיפים לרעש אקראי גאוסי, הדבר הזה הוא שקול לקונבולוציה בין חוק הפילוג המקורי לגאוסיאן. טשטוש, מושלם. אז כל מה שאני אומר לכם בעצם זה הדבר הבא. כשאתם מסנטזים תמונות, אל תסנטזו תמונה מושלמת, תסנטזו תמונה רועשת ולאט לאט תהפכו אותה לנקייה. ואז הדבר הזה יזרום למקומו הנכון. אז זה היה הרעיון וזה עובד. תמונות אקראיות שהופכות לתמונות תוכן מסימונצ'לי, תמונות אקראיות שהופכות לתמונות תוכן מהמאמר של סונג והרמון. אתם אומרים לעצמכם רק שנייה, למה הוא קיבל פרצופים והוא לא? זה הדינויזר, זה רק הדינויזר, זה הדינויזר שהתארגן על עצמו לארגן פרצופים, ולכן הוא מייצר פרצופים או את התמונות של סיפר 10. ורק שתבינו, בתחרות האינסופית הזאת של סינתזה של תמונות, השיטה שנחשבת לטובה ביותר היום, זה השיטה שתוארה כרגע. זה מאמר מלפני כחצי שנה, שבגדול אומר, diffusion models, זה השיטות שראיתי לכם לפני רגע, הן הכי טובות, הן טובות יותר מגנים, הם לקחו וישבו לאחד הגנים החזקים ביותר, והם משיגים תוצאות יותר טובות ממנו. אחד הערכים למדוד ביצועים של generators, זה להסתכל על המדד שנקרא FID, שכמה שיותר קטן זה יותר טוב, וזה מדד שמדבר על תאימות בין חוקי הפילוג. אז המספר פה יותר קטן באופן משמעותי, משמע הדבר הזה יותר נאמן לתמונות המקוריות. יפה. אז עכשיו אני מגיע לישורת האחרונה, והסיפור שלנו עובר עכשיו לנושא שלישי. תראו לעצמכם שיש לי תמונה מאוד מאוד רועשת, ואני רוצה לנקות אותה. אני מפעיל את הדינויזר האהוב עליי, ואני מקבל את התוצאה הזאת, ורק שתדעו, זו תוצאה אמיתית. והדבר הראשון שבא לכם להגיד זה, יאללה, איזה יופי. והדבר השני שבא לכם להגיד זה, לא חבל, תראה את התמונת מקור. היא הרבה יותר יפה מזאת. מה ההבדל בין שתי אלה? מה ההבדל? זאת תמונה שנראית קצת מטושטשת ביחס לזאת. למה הטשטוש הזה?
אז בואו ננסה לחפור ולבין את המקור של הטשטוש. תסתכלו, זה המניפולד של התמונות. זאת אומרת, כל נקודה עליו זה תמונה חוקית. אתם זרקתם אותי לנקודה, לתמונה רועשת, כלומר, זרקתם אותי החוצה מהמניפולד, אני עומד פה ומנסה לעשות את דרכי חזרה אל המניפולד. אני פונה אל כל התמונות על המניפולד ושואל, תגידו, מי מכם יכול להיות ההסבר עבורי? כל אלה מתעוררות ואומרות, זה אני. אתם יודעים מה אנחנו עושים כשאנחנו מאמנים דינוזר טוב? אנחנו עושים ממוצע של כל אלה. אנחנו ממצאים אותם. זה בדיוק המהות של דינוזר שהוא מינימום מין סקוורד ארור. הוא מבצע את התוחלת המותנית. כלומר, הוא ממצע את כל ה-X'ים שיכולים להסביר את ה-Y. מצאת, נשפחת שוב מהמניפולד והבאת לי תמונה מטושטשת. כי אתה ממצע המון אפשרויות. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים תמונה חדה וצלולה. מה נוכל לעשות? אז זאת תהיה המשימה שלנו. אז עכשיו אני שואל את השאלה הבאה. איך אפשר לנקות תמונה מרעש כשאנחנו חותרים ל-high-perceptual quality, לתמונה שהיא נראית כמו המקור, לא פחות טוב מהמקור. איך אפשר לעשות את זה? אז שני המאמרים האלה שיצאו מהקבוצה אצלנו, נתנו תשובה לשאלה הזאת. זה עבודה של גיא אוחיון, טיו אדראי, גרישה וקסמן, פיימן מילנפר ואני. זה עבודה שהציעה טכניקה מבוססת conditional gun. העבודה השנייה של באג'ט קוואר, גרישה וקסמן ואנוכי, אנחנו יצאנו בעבודה הזאת טכניקה מבוססת diffusion, כלומר, לנג'וון דיינמיקס וחבריו. בשתי הגישות האלה, המסר הוא, אל תמצע את כל ה-X'ים שיכולים להסביר את ה-Y. תדגום מחוק הפילוג. תדגום מחוק הפילוג של P של X given Y. אוקיי? וכאמור, שתי גישות, conditional gun ו-MMSE denoiser. והנה דבר שאתם צריכים עכשיו להסכים עליו. תתכוננו לעובדה הבאה. אין יותר פתרון יחיד לבעיה שלנו. כשאני דוגם מחוק הפילוג, אני אריץ את האלגוריתם פעם אחת והוא ייתן תוצאה אחת, והיא תהיה בסדר. אני אריץ אותו פעם שנייה והוא ייתן תוצאה אחרת, וגם היא בסדר. ואני אריץ את זה 30 פעם, אני אקבל 30 תוצאות שונות. וכולן בסדר, באיזה מובן בסדר? במובן זה שאם תחסירו אותם מתמונה רועשת, תקבלו משהו שנראה כמו רעש גאוסי ולבן בעוצמה הנכונה. אוקיי. מפאת קוצר הזמן, אני לא אדבר על העבודה הזאת, ואני אקפוץ ישר אל העבודה הזאת. אז אני רוצה לדגום מחוק הפילוג של P של X given Y, זה מאוד דומה למה שעשינו קודם, רק ה-given Y הזה צריך לגרור אותו איתנו, בוא נגרור אותו. אז שימו לב, אני מתחיל באיזושהי תמונה אקראית, אגב, אני לא אתחיל בתמונה אקראית, זה שטות, אני אתחיל בתמונה הרועשת, ומשם אני אסחל את דרכי לעבר תמונה איכותית, ואני אעשה את הדבר הזה, זה לנג'וון דיינמיקס, עם הבדל אחד קטן, זה conditional score, כן? כי בכל זאת יש לי את Y, אז Y, דבר, תגיד לי מה אתה רוצה ואני אשרת אותך. משתמשים בחוק בייס, מחליפים את המקומות של X, K ו-Y, הנה הם התחלפו, ועכשיו, יש לי את הביטוי הזה. במקור, הביטוי הזה היה אמור להיות סיוט, אבל עכשיו אנחנו לא מפחדים ממנו. זה בעצם דינויזר. אני אפעיל את זה כהפרש של דינויזר מהתמונה, ונשארתי עם הביטוי הזה. הייתם חושבים שהביטוי הזה הוא טריוויאלי, אבל הביטוי הזה לא הפסיק לרדוף אותנו, ואני אסביר לכם למה. אני מזכיר לכם, בסיפור שלנו, XK זה התמונה שאני מייצר כרגע, ואני עובד עם אניל דנג'ווין, כלומר, אני עובד עם תמונה שהיא רועשת במתכוון, כי אני רוצה למצוא דרכי חזרה פנימה. כלומר, בעצם יש פה שני רעשים, והם מטריפים אותנו. האחד זה הרעש, אין לי עליו שליטה, זה רעש המדידה, אין. והשני זה הרעש הסינתטי, באנילינג, שאם אני לא אגדיר נכון את יחסי אליו, אני אבוד. ואז אחרי מאמץ מצאנו שהדבר הנכון לעשות זה להגדיר את הרעש הזה בתור רעש שהוא מובנה בתוך הרעש N. כלומר, בעצם N בנוי מהמון המון רעשים פנימיים בשכבות שאני מקלף ומקלף. וכשעשינו את כל זה, קיבלנו ביטוי סגור לתבנית הזאת, ואיתה ניגשנו למלאכה. עכשיו תשימו לב, הביטוי נורא פשוט. תפעיל דינויזר, תעשה קצת חישובים, תפעיל את האיטרציות, ויהיה בסדר. ותראו איך זה עובד. אלה תמונות רעשות שהגיעו, הרעש הוא סיגמה עצום. ואני מתחיל לקלף את הרעש, ומקלף, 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 עד שאני מגיע לתמונה נקייה. עכשיו, הנה הנקודה, אם אני אריץ את האלגוריתם עוד פעם, אני אקבל תמונה קצת אחרת, והיא בסדר גמור, עוד מעט נראה את זה. אוקיי? או הנה דוגמה נוספת, מה שראינו קודם, מקור, התמונה רועשת, ה-MMSE, ושלוש ארצות, שלוש ארצות שונות של האלגוריתם, כל פעם תקבל בן אדם טיפ-טיפה אחר, כולם בסדר, כולם נכונים. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שכשאני מריץ את המכונה הזאת עשרות פעמים, אני בעצם חושף את אי-הוודאות בבעיה שלנו. זה לא אי-וודאות באלגוריתם, זה אי-וודאות בבעיה עצמה, שאתם צריכים להיות מודעים לה. כלומר, אם מישהו מביא לכם תמונה מקולקלת מאוד ואומר לכם, קבל שחזור, זה השחזור הכי טוב שיכולתי לארגן לך, אל תאמין לו, יש איזה אי-וודאות סביב הפתרון הזה, צריך להיות מודעים לה. אתם רואים פה תמונת מקור, שלוש גרסאות רועשות בעוצמה הולכת וגוברת, שלוש תוצאות MMSE,
ושלוש תוצאות של דגימה. מה אתם רואים פה? אתם רואים שככל שהרעש גובר, יש אובדן יותר חזק של הפרטים. תסתכלו באזור השמיים, וזה ברור. כי כשאני רחוק, יותר אזור יותר גדול מהמניפולד רוצה להתארגן כדי להתמצע. אז אני מקבל את התופעה הזאת. בדגימות לעומת זאת, אני חוזר תמיד לתמונה שהיא נראית בסדר גמור. אני לא יודע להגיד שזאת פחות טובה מזאת או משהו כזה. ארבע תמונות רועשות, לכל אחת ארבע הגרלות, כלומר ארבע משיכות של האלגוריתם, ואתם רואים שיש וריאביליות מסוימת. שלוש תמונות מקור, שלוש תמונות רועשות, MMSE והתוצאות שאנחנו מקבלים, אז אתם רואים שיש איזה יותר חיים בתמונה, שזה מה שהיינו רוצים לקבל. ודבר אחרון, ובזה אני מסיים, אני נשבע. אתם זוכרים שדיברתי על בעיות היפוך? בעיות היפוך מכילות בתוכם דינויזינג כמקרה פרטי. אז הנה שאלה מתבקשת. למה לא לדגום מחוק הפילוג המותנה גם לבעיות היפוך? זאת אומרת, הבאת לי תמונה מטושטשת ורועשת, אולי אני יכול להגדיר את הפרובביליטי פי של X given Y ולהשתמש בלנג'וון כדי לייצר את הדגימה. התשובה היא בטח שאפשר, וזה בדיוק מה שעשינו בשני המאמרים האלה. את זה כבר פרסמנו בניוריפס בשנה הקודמת, וזה יצא עכשיו לאיפשהו, וזה שיתוף פעולה יחד עם ארמון וסונג, ואני אראה לכם ישר תוצאות, אני לא אראה לכם את הפרטים, את הפרטים אתם יכולים לראות בפוסטר שבאג'ט יציג פה היום. אז תראו, תמונות מקור, תמונות מקולקלות, מה זה מקולקלות? חצי עליון רועש, חצי תחתון חסר. אני מריץ את האלגוריתם, וכל פעם מקבל משהו אחר. בסדר, יש לו את החופש, הוא לוקח אותו ומשלים את התמונות. מה שאתם רואים פה זה סופר רזולושן, פקטור 4 ל-1 בכל ציר, כלומר אני רוצה לחזור מאלה חזרה לאלה, יש גם רעש בתמונות האלה, הבעיה היא סבוכה, המחשבה שאתה יכול לחזור אחורה היא הזויה. אלה דגימות, כן? אלה הדגימות, האנשים טיפ-טיפה שונים, אם אני אמצע את כל הדגימות האלה ורבות אחרות, אני אקבל את הממוצע הזה, אתם יודעים מה הדבר הזה? זה קירוב של ה-MMSE. הרי אם אני דוגם מחוק הפילוג ואחר כך ממצע, זה בדיוק ה-MMSE. אז זה קירוב של ה-MMSE, ואתם מבינים את היחס שלו לאחרים. הנה דבר הזוי. אם תבדקו מרחק בין התמונות ה-MMSE פה לתמונת המקור, הן הכי קרובות לתמונות המקור ביחס לאלה. כלומר, אלה רחוקות יותר. יש פה איזה אפקט מוזר, שמה שקרוב יותר לתמונת מקור הוא דווקא פחות יפה ויזואלית, וזה בדיוק מתחבר לעבודה שתומר עשה. עכשיו, אל תגיד שעשית את זה ב-2017. ב-2017 עבודה עם יוחאי בלאו, עבודה שהראתה את המתח בין perception לדיסטורשן. וזה הסטנדרט דיוויישן, כלומר, אני מראה לכם את אי-הוודאות. אותו דבר פה, פקטור 4 ל-1 וקצת רעש, ואני משחזר, וזה הממוצע. שימו לב שהממוצע מאבד פרטים. דיבלרינג, הגרלות, שרשרת של הגרלות, אתם רואים באזור השפתיים יש שוני מסוים, ממוצע וסטנדרט דיוויישן, וקומפרסנסינג. מה אני עושה פה? הסיפור הוא כזה. תחשבו שהתמונה הזאת בגודל של 100 על 100, אז יש לי 10,000 מספרים שאני צריך לספר לכם. הנה מה שאני עושה. אני לוקח ומטיל את 10,000 מהמספרים האלה על 1,250 כיוונים אקראיים. ומקבל 1,250 מספרים, מוסיף להם רעש, כי אני מזוכיסט, הוספתי להם רעש, ועכשיו אני אומר, מתוך ה-1,250 מספרים האלה, תחזיר לי את התמונה. עכשיו, ברור שאתה לא יכול להחזיר את התמונה, אבל בואו ננסה. ואני מביא לכם שחזורים שונים, אל תסתכלו על זה, זה פשוט שטות, זה back projection, אז אני מקבל ארבע אפשרויות של פתרונות, אני גם יכול לקבל את הממוצע, ואתם מבינים, זה compressing, פה יש אפילו יותר חופש, כי אין לוקליות, אז דברים מאוד מהותיים יכולים להשתנות, וברוח דומה את הדבר הזה אני אעזוב. אז בואו נסכם. מה ראינו? ראינו את הדבר הבא, הבאת לי דינויזר, דינויזר טוב, אז אני יכול לעשות אותו סדרה של דברים, אני יכול לפתור איתו בעיות היפוך, בעזרת plug and play או red. אני יכול לסנטז את התמונות, זה באדום כי זה לא עבודה שלנו, זה אחרים עשו. אנחנו יכולים לקחת את הדבר הזה ולמנף בעזרתו denoising חדש, שפתאום המשימה שלו היא לא סתם denoising, אלא denoising עם איכות ויזואלית מנצחת. ואנחנו יכולים להכליל את זה הלאה ולדבר על בעיות היפוך, בדיוק כמו שעשינו פה, למעשה זה מתקשר לזה, בעיות היפוך, אבל הפעם שוב, כשאני חותר לתמונות מושלמות מבחינה ויזואלית. וכל זה, כל זה מושג בעזרת משוואה אחת ממה שמתגלגלת לה, שבה אתה עושה פעולה פשוטה, denoising, פעולה פשוטה, denoising. אז יש פה איזה כוח עצום שמרתק לראות אותו. אז image denoising זה לא מה שאתם חושבים, זה משהו הרבה יותר עשיר, יש פה שפע של דברים שאפשר לעשות, שפע של הזדמנויות, שפע של אתגרים. והנה הנקודה, ההרצאה הזאת היא הרצאה על עיבוד תמונה, אבל ההרצאה הזאת היא הרצאה על AI, היא על Deep Learning, כי כלום לא ניתן היה לתאר בלי Deep Learning. הדינויזר המיישנים לא היו מרימים את התוצאות שראינו פה.
אז דיפ לרנינג הרים אלינו ראש כמעט בכל שקף ואמר אני פה. בזה אני מסיים, בוא נלך לאכול.